נובמבר. בחלק זה של השנה, כשהאור משתנה והאוויר מתקרר, נדמה שכל הטבע מתעורר ברגע אחד. זו תחילתה של עונה חדשה, עונת המדידה. ובעומק הסוואנה, טירוף הקניות אונליין מתחיל. סתם הזמנתי, מה אני צריכה סולם? בשביל מה אני צריכה סתם הזמנתי? רציתי להזמין ארון 2 דלתות, אבל השתפנתי. לא נורא, גם ככה אתה שוכח לסגור. בקצה השני הזברות רצות על הליכון אגרונומי עם שיפוע חשמלי. האריה בדרך, וזה הזמן להתאמן. הנה הוא מתבונן. בכוננית דגם אדיר 2/3. פלא הנדסי. הברדלס מבחין גם כן. קטלות על הכוננית. האריה זוכה בקרב, והכוננית ניזוקה. ככה זה בטבע. החזק, שורד. נעל אבו אבוקס. מה זה, מקדחה אמיתית? נו בטח, זה המקור. נאורי, כנס לחדק, כנס לחדק. בינתיים, בגובה האריות, ישיבה של הסמכות על מערכת ישיבת דגם אדל. אני לא חסידה של פסמים, אבל זה יהיה לך מעולה. לא, אין מצב. כשהטבע פוגש את האונליין, חיות הבר משדרגות את הבית לקראת החורף העתיד לבוא. כל המבצעים וכל ההנחות מחכים לכם באתר האונליין של אייס. זה קלאמזית. יו, את בסדר? אני בסדר, יא אללה. באתר האונליין של אייס.